לא יוצאים מעזה. אתם תמשיכו לרעוב, תמשיכו למות, הבתים שלכם ימשיכו להישרף, הילדים שלכם ימשיכו לחיות בבוץ ובניילון, עד שאחרון החטופים לא בא לכאן חזרה. כן! אנחנו אומרים שאנחנו רוצים לקחת להם אדמה, לקחת להם את השטח ולהתיישב, כי רק ככה הם יבינו שניצחנו אותם. לא מעניין אותם הבתים, לא מעניין אותם ההרוגים, לא מעניין אותם שום דבר חוץ מהאדמה. אני לא מרחם על העזתים האלה. אני לא חושב שיש מישהו במדינת ישראל, בארץ ישראל, שצריך לרחם על העזתים האלה. לא על מבוגרים, לא על קשישים, לא על צעירים ולא על ילדים. העזתים, מבחינתי, שירבו למוות. מה אכפת לי מהם? למה אנחנו צריכים, למה צריכים שיהיה לנו אכפת מהעזתים?